יש אכן אישור לפרסם שיש נפילה בנתב"ג. נזק קל, לא לאירוע מאוד משמעותי שם, אלא באמת לאחד מהשטחים הפתוחים שם. מעבר לזה, אין כמובן נפגעים. אני חושב שלבנון נותנת בדקות האחרונות סופר לגיטימציה למדינת ישראל לתקוף בשדה התעופה בבירות. אם ישראל לא תגיב בתקיפה בתשתיות הטרור שכבר הפללנו אותם בשדה התעופה בבירות, בפעם הבאה, חס וחלילה, טיל כזה ששוגר לנתב"ג יכול לגרום פה לאירוע מאוד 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 גדול. ישראל חייבת להגיב בחומרה רבה. אגב, גם עכשיו אירוע בלי נפגעים. רואים את התיעוד? עבור תעופה זרות, יכולות להירתע. חד משמעי, זה היה המשפט הבא שלי. מעבר לעובדה שנכון שאין כאן נפגעים, יש פה פגיעה באיזשהו שטח פתוח בנתב"ג, יש כאן גם את האמירה הברורה של איך מסתכלים על זה כרגע חברות תעופה. זה יכול להשפיע בצורה דרמטית גם על ההתנהלות שלהם מכאן. ישראל חייבת להגיב על האירוע הזה בחומרה רבה, לגיטימציה בלתי מעורערת לעובדה שכרגע, אחרי שהפללנו תשתיות טרור בנמל התעופה בבירות, שם צריכה ליפול הפצצה הבאה. אחרת, אנחנו נמצא את עצמנו מתגוננים בפני עוד מטחים כאלה. הם שיגרו 10 טילים שהמטרה המרכזית שלהם הייתה שהטיל הספציפי הזה יפגע בסמוך לנתב"ג. התמונות של הנפילה ליד נתב"ג משודרות בכל העולם. אין לי ישראל צורך לתת כעת דין וחשבון לאף אחד, נמל התעופה בירות בשעה הקרובה.